جاي من قرية صغيرة في الجليل في الشمال، شباكنا بطل على الشمال نحو لبنان وسوريا. أبي نولد بفاس بمروكو، إمي بفارشا ببولين، وجدلتي لبيت شدبروا بو لفخوت أربع صفات. أنا حצי بولنيا وحצי تركيا، ככה נחשפתי לעולם של המוזיקה הטורקית. גדלתי בבית ששמעו שם מוזיקה קלאסית מערבית, מוזיקת קלזמר, מוזיקת יידיש. אני בעצם מגיע מתחום של גיטרה קלאסית, ואת הלימודים הרציניים עשיתי בספרד, בסביליה, שם למדתי פלמנקו ומוזיקה אנדלוסית. אתרת ג'דן בפיירוז, אתרת באסמהן, במג'ד אל-רומי. ההכשרה שלי היא הכשרה קלאסית, החל מלימודים בקונסרבטוריון, עשיתי דוקטורט בצ'לו. התחלתי לתופף בגיל 9, כל הרקע המוזיקלי שלי היה בכלל עולם של רוק כבד. כל אחד מביא את הסאונד שלו, רחלי מביאה את הקלזמר, נועה מביאה מוזיקה טורקית, אני מביא את האנדלוסית, מרים את המוזיקה הערבית כמובן מהבית. ولاد مدارس وتلاميذ اللي هن الجيل الجديد גם במסגרות חינוכיות של תלמידים בבתי ספר יהודים וערבים וגם לקהל הרחב בעצם מציגים סוג של מודל להשראה לחיים משותפים ליצירה משותפת יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ותפילת הדרך זה קטע שאני עבדתי אליו בזמן שהות בפריז היינו סביב מיקרופון ושרנו את התפילה הזאת בערבית ובעברית וכל מילה בתפילה הזאת התחברה לי לדרך שעברתי. למחוס חפצנו לחיים, לשמחה ולשלום. גם המשפחות שלנו הם כבר נהיו סוג של חלק במשפחה הזו ואנחנו מרגישים בבית אחד אצל השני. ליום בטלע עלי משקה משרוע. بتطلع عليه كطريق طريق حياة تمتع واحد منا مع حياة الآخر ونمزج التراث ونمزج الموسيقى وكل إشي ممكن يجمعنا ونخلق منه إشي حلو زي فيجن نتسمح لشاما نحن مكوفين نمشيخ لجدول بكل المובנים نحن نسيم את השלום הקטן בינינו וזה מאוד משמעותי שהעולם יראה את זה